מסלול מותאם לאנשים עובדים, לא מצאתי עוד מוסד אקדמי שתומך בצורה כזו. שעות לימוד מאוד מאוד גמישות שמאפשרות לי ללמוד ולעבוד בו זמנית. הכי חשוב, הפרקטיקום שתרם לי רבות. בלי העזרה של החוג לניהול, אני לא חושבת שיכולתי לסיים את התואר הזה. יש לא מעט סטודנטים שנתקלים בבעיה, אנחנו נותנים את כל התמיכה. זאת על מנת שיכולו לגמור את התואר בהצלחה. הגיעה בכך ששמנו לנו למטרה להעצים את הסטודנטים, להביא אותם למקום הרבה יותר גבוה ממה שהתחילו. התקבלתי לתוכנית חותם, ואני רוצה להגיד תודה לסגית, שהראתה לי דרך של הוראה אחרת. כל סטודנט יצא מכאן מוכן לעבודה בשטח.